תודה רבה שאתם פה. טוב, השיר הבא מתחיל, הסיפור שלו בעצם מתחיל כמו כל סיפור טוב, ואני חזר הביתה וקצת משתכר מדי. מתעורר בבוקר, הבוקר די רגיל, חוץ מזה שאני מוצא ערימה של מכתבים לידי, שאומרת ג'יימס דברי מדרים תיאטר וכל מיני חבר'ה כאלה. כתבתי אופרה טרוק, בואו, תשאירו לי. טוב, לא ממש מבין מה הולך. בערב, מיכאל הגיע אליי, ואנחנו מקבלים תשובה מאיזה בחורה שאנחנו נעשה לבוקר. אחלה מגניב, אני רוצה לשמוע, בואו תשלח. כל הסיפור הזה טוב בהנחה שאכן כתבת אופרה טרוק, ויש לך מה לשלוח, שזה לא היה המצב. ככה שהיינו צריכים די מהר לאלתר, ותוך חודשיים אני חושב, כתבנו ככה, זו מרשימה של שירים, שרק אחד מהם אתם תשמעו פה היום, אני נקרא מלודיק סטרים. זהו.
Oh.